שלום, אני אביבית ג'וטי ברקוביץ' ממלקטים עם הברקוביץ'ים, מדריכת ליקוט. והיום אני הולכת ללמד אתכם איך אוכלים את החוך הקוד, שזה מבחינתי מלך מלכי הקוצים, כי הוא פשוט הקוץ הכי טעים שיש. אז איך אוכלים אותו? כי ביחס לכל הקוצים האחרים, יש לו המון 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 קוצים גם על הגבעול. אז מה אני עושה? אני פשוט לוקחת עם הסכין. ואני פשוט מנקה לו את הגבעול מהקוצים באיזושהי נקודה שתהיה ידית האחיזה שלי. חותכת, ועכשיו כל מה שנשאר לי לעשות זה פשוט לקלף את הגבעול כמו שמקלפים בננה. לא לדאוג מהחלב הלבן שיוצא, זה לא רעיל, אפילו מאוד מאוד בריא. שימו לב שרוב הקוצים פשוט מתקלפים עם הגבעול. הנה עוד קטן, סיימתי לקלף את הגבעול, ואת החלק הזה אוכלים. הוא מאוד מאוד רענן, הוא מלא במים, מתוק וטעים. אוכלים עד הקוצים, וממש ממש מומלץ, מאוד בריא. אז אם אתם רוצים לראות איך אוכלים עוד צמחים שפשוט גדלים ממש ממש ליד הבית, אתם מוזמנים להצטרף אליי לסיורי הליקוט וללמוד את זה. להתראות בטבע.